היה אי, יש מדרש ספר, היה אי בים, בלב הים. על האי הזה גרו כל המידות, מידת הגאווה, מידת הכעס, מידת הזה, הענווה, מידת האהבה, מידת העצלות, מידת העצלנות, מידת הזה, מידת הזה, מידת... כל המידות גרו שם. ויום אחד, טו, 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 את רואה לצונאמי. תקשיבו! מידת האהבה היה לה מלא כסף, מה היא עשתה? אמרה, בואו, בואו, לפני שהצונאמי מגיע, יש לי אונייה, תעלו לאונייה, נברח! כולם עלו לאונייה, כל המידות, רק איזה מידה לא עלתה? מידת הגאווה. הגאווה אמרה, אני נשארת, אני לא עולה, אני לא רוצה, אני ככה תקבלי אותי, זה מי שאני, יאללה, יש לי יותר טובים ממך, והרעי והוא. טוב, ראו שהגאווה, כשאני, כולם עלו לסיפון, מה צועקת לגאווה? תעלי, כפר עלייך. בואי, זאת נכונה, לא רוצה, מה יגידו שאת עשיתי טובה, מי את בכלל, מי ממה. טוב, האונייה התרחקה, פתאום מגיע גל צונאמי, רגע לפני שמגיע, אהבה התרמה, זה נכנס ברחמים, אהבה, יש מלא אהבה. לקחה את הסירה הקטנה של ההצלה, ליד האונייה יש כזה סירה קטנה, מהר מהר עם משות רצה לה, להי, בא לגאווה, בוא, זה מגיע, בוא, תעלי! לא עולה, לא עושה לי טובה, קחי את הסירה ולכי. מה? אבל די, תשתני, אני לא תקבלי, לא משתנה, אתה תשתנה. איזה בלגן. ואהבה מתחננת לגאווה, תעלי, תעלי! לא! מגיע הצונאמי, וצ'לאק! אהבה והגאווה תבוא בו. באונייה הכריזו! איי, גאווה מתה! אבל שתדעו לכם שהאהבה מתה בגלל הגאווה. וכך אהבה מתה בחיים. בין אחרי חודש, בין אחרי שנה, בין אחרי 20 שנה, בין אחרי 30 שנה. האהבה הכי גדולה בעולם יכולה למות בגלל גאווה.